כן, אני אתן זמן לשאלות עכשיו. אז יש לנו כאן חברה אחת שרוצה לשאול, בבקשה. אני רוצה לשאול, כשנתקלתי בזה בעבודה של חן עבד, במידה של אינה מישהו מחבל, חוזר על עצמו. כמה פעמים, כשהם עלו על המטוסים, אז אנשים של הסוכנות אמרו להם שהמטוס לא יכול לסחוב ספרי תורה, בצורות, ולקחו להם. נכון, והטענה זה שהשוד היה לא של עובדי המחנה, של עובדי הסוכנות היהודית. חבר'ה, השאלות מופנות למרצה, אז אני... כן, אז... לפי העדויות של האנשים, כן, אפילו יש, אפילו הקבוצה של האנשים, אני לא רוצה להיכנס את השמות, שהם התחייבו, תנו לנו את התרשיטים, אנחנו נשלח לכם אותו לארץ ישראל. הוא נשלח בסופו של דבר לחשבון בנק שלם, או לא יודע איפה. לאנשים שלהם זה ניקח, זה לא יגיד, את זה כן. זה סיפור נכון. סיפור אמיתי. מעניין לעשות השוואה עם קהילות אחרות, אם לא מצוין לכך. ראיתי את זה במוזיאון. יקירי, כן, יש לנו פה, היא אומרת על עדויות. מה העדות שלך, יקירי? מי, אני? כן. אני אומר שאני ביקרתי בכמה מוזיאונים, ראיתי שם ספרים של יהודי תימן, שהיו צריכים להגיע לפה. אני כל שנה מבקר חודשיים ב-JTS, ויש שם יותר מ-1,000 כתבי התימנים, אבל זה לא קשור. מה לא קשור? הם לא קשור, הם קנו את זה. בא לפני 70 שנה, לפני 100 שנה, 120 שנה. סליחה, מי קנה את זה? הם, היה להם כסף. הם קנו את זה. מה שאתם יודעים מאוד תימנים, קוראו לכם לא להכניס את הספרים, לא תשאירי את זה בנאר שלכם. רק סליחה, אין ספרייה בעולם שמכבדת את עצמה שאין בה כתבי התימניים. וזה מה שיש בספריות בעולם, זה הם שלחו שליחים לתימן עם כסף, והם קנו בתימן את האוצרות האלה לפני 150 שנה, לפני 80 שנה, אבל לא רוצה להרחיב עוד את הדברים האלה, זה בגדול, בסדר? עכשיו נשמע עוד, כן. אתה, קודם כל, אתה גברת, כן? פשוט במקרה זה יצא שהשבוע הדוד שלי סיפר לי על העלייה, ואז הוא סיפר לי את הסיפור על האוטובוסים. הוא סיפר איך הוא החזיק באבא שלו, כי הוא אמר שהאוטובוסים נסעו בפראות, כלומר הם... לעומת החמורים בתימן, את צודקת. כן. הנהג נסע בצורה פראית בכוונה, ואז בעצם גרם פחד לאנשים. יכול להיות שזה מחזק להם את הלב. שהם ימותו בדרך אם הם לא ישלמו לו, והוא אמר שהם היו צריכים לשלם לו כופר כדי שהוא ייסע יותר נורמלי ולא יסכן אותם בדרך. הוא אמר שזה היה שווה ערך מכל אחד, הוא לקח כאילו שווה ערך של משכורת של חודש. אני לא, את מתכוונת בתימן או בארץ? בתימן המסעיות, מה שהוא סיפר. היי, חשבתי שהאוטובוסים של דן או של אגד, לא, זה בסדר. בסדר, יפה. אבל הוא אמר שהבריטים התערבו, ממה שהוא יודע שהוא שמע שהבריטים התערבו בסיפור הזה של המסעיות. בסדר, יופי, אז עדות, כמו שהשאר יש הרבה עדויות. הם ביימו גם תקלות ברכב, ביימו תקלות ברכב שכביכול הם זקוקים לקצת זהב וקצת קמריאלי בכדי לתקן את זה, בכדי להזדרז בעלייה. הרכב היה תקין לחלוטין. בסדר, בסדר. אז יופי, שמענו. יש עוד... חבר'ה, רק שתי שאלות אחרונות כדי שנוכל להתקדם. מתי יקימו, כמו שהאתיופים עשו, שרב זיכרון לילדים ולעולים שנפטרו בדרך לעצמי? אני שומע את זה כבר הרבה הרבה זמן. לא רק ילדים, גם מבוגרים שנפטרו בדרכים ולאסוף. אז ניתן רק... סליחה יקיריי, סליחה יקיריי. שתי שאלות אחרונות בקצרה, כן. אני רציתי לשאול, הרב גמליאל, הרב שלום גמליאל, הוא כותב בספרים שלו, שהוא גם עושים גילה, שהיטלר שלח את המופתי לאימאם בתימן, הרב את היהודים. זה השם, זה, למה הסיפור הזה,
לא כל כך מפורסם. אבל אתה יודע את זה, זה כבר מפורסם. לא, סיפור ידוע. כן. יש שם זה נכון עולה. זה נכון. והגיע לתימן עם דרגות צונה השאלה האחרונה, ואם יהיה זמן אחרי המושב האחרון אני אתן. כן יקירי. אבא שלי סיפר לי, הוא היה צורף, הוא שילם ג'יזיה עבור הרבה, והנהג הבטיח לו, לקח לו את הכל והבטיח לו שהוא מביא את זה לארץ. אם אתה עושה מחקר תמצא אותו, אני מאבד הרבה כסף בירושה. בסדר, בשביל זה אצל התימנים אומרים תלו חמום מן השמיים, השמיים מן ההר. עכשיו פה עד כאן יקירה.